או שתנסה גם את אחד. ככה אנחנו נלחמים בעצם בפוביות שלנו, כמו שאתם שואלים בפטריות. את צריכה לאכול פטריה. את מפחדת מפיצוצים? את צריכה לגרום לפיצוץ להתרחש, זאת את. אלה, בבקשה, אמילי, יש לך פה פטריות, כן. אמילי, תשמחה לקחי ביס. אמילי, תקחי ביס. קחי ביס, בוקר טוב, קווין. בוקר טוב. ליז, איך את יכולה לישון כשכל הכיף מתחיל? לפטריות באוזן. פטריות באוזן. יש לה פטרת. את פטורה מפטריות. את פטורה מפטריות. את הפוטרת. יש לך פטור. זה מתלבש מצוין. כל הכיף נשמח לך. היי, נפצת על הכתף. אז ערב טוב חברים, כאן סער קליזו, וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם, יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. חברים, כמו שאתם רואים עכשיו ערב, היה לי הרבה סידורים חברים, כמה פגישות, אז התחלנו את הבלוג מאוחר, אבל תראו מי נמצא איתנו כאן חברים. קווין רובי! כמו שאתם אומרים חברים, קווין רוצה לעבור לווילה, וגם אנחנו רוצים שעבור לווילה, אבל אתם יודעים, בשביל להיכנס לווילה צריך לעבור מבחן, ואנחנו חושבים על מבחן בשביל קווין רובין חברים, ולא נעשה את זה היום. אני רוצה שתרשמו למטה בתגובות מה אתם חושבים שקווין שלנו צריך לעשות. אהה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 ה
פותחתי את החזית! שמרה להם יצא! רגועה, היום היא רגועה. אילי, מה קרה לי זה? אני בשוק. במה? אני בשוק. לא יודעת. מהביצה שימיני שברה עליי או מהביצה? כן, מהשוקר. מהכל, מכל הש... בין הרגליים. מה אתה עושה עם חברה שלי, קווין? שרגועה? איפה היינו? אז כמו שאמרתי חברים, אנחנו צריכים לחשוב על משימה. לקווין בעצם מבחן, הוא יצטרך לעבור אותה ורק אז הוא יכול להיכנס לווילה. אז תרשמו להם מטה בתגובות, מה אתם חושבים שקווין צריך לעשות? הם הגזימו! תקשיבו יצירתי, אני סומך עליכם. אז החלטנו להוציא עוד סרטון של ריאקשן, אבל הפעם משהו שונה, משהו שלא היה. אתה מוכן לזה, קווין? אני מוכן תמיד. כמו שאתם יודעים, אני וקווין מעלים סרטונים ויראליים מצחיקים לרשת. עד שנכנסתי לסטורי! אז אנחנו הולכים לעשות חברים סרטון ריאקשן, כמו שאמרתי, אני וקווין היינו עושים פעם סרטונים ויראלי מצחיקים, אז אמרנו למה שלא נעשה סרטון ריאקשן לסרטונים ויראלי הקצרים המצחיקים והקטנים והשניים, אבל בינתיים שלא היינו עושים פעם. אתה רוצה להגיד משהו? ריאקשן, ריאקשן. אין שום התנגדות למה שאמרת כרגע. לא דיברת כמו זין. אז סרטון ריאקשן לסרטונים קצרים ומצחיקים שהיינו עושים פעם ברשת ורשת. בואו נתחיל! זה אני! בסרטון הזה אמילי יצא מופרט, חד משמעית. ציון! אני אובייקטיבי, היה ציון יפה, היה איכות מאוד מאוד גבוהה, משחק מאוד טוב, אבל! אבל! השיר זה קופירייט! כי אנחנו בוחנים פה גם מקצועיות, לא רק את ההומור. לא היה פה תרגום גם בגרמנית? מישהו פה ראה תרגום בגרמנית? זה בנות באינסטגרם. ציון! 10! 8! אל תעלם לנו! לא! כאילו נעלם, הוא נכנס לקשר אז הוא נעלם. טוב את הפה, מתן! ראו אותך? באמת? מה? איפה? איפה? הנה! בתוך הגיגית שאתה... זאת לי את זה? זאת? זאת? זאת?
ליזה השתתפה בקליפ של התאומות בלון. האמת מאחורי ליזה. יש מצב היית חברה של עדן הבר של גם? היום הסרטונים שלי חברים עוברים לסרטונים של קווין, בואו נתחיל. מה זה עשית אצלנו בבית פה קווין? אצלנו בבית! מי שלא ראה את זה חברים, זה הזמן להיכנס לאינסטגרם של קווין ולצפות בסרטון. קשה לצחוק, אנחנו ראינו את הסרטון הזה 100 פעם. אה, זה לכת? קרן, מבקש סליחה בשם קווין. אנחנו אוהבים אותך, קרן. אחד קרן המפורסם. אתגר אחד קרן. חברים, אתגר אחד קרן יוצא לדרך. בואו, זה מה זה? אחד קרן! יוצא מהחלק הנבד. זה גדול. קווין, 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 קווין. תפעיל את הדוד. הוא מתחכם. יואו! תקשיב טוב, מיסטר דוד. קווין, תלחץ על המתק. היא לא תשלח הודעה, אחי. למה? די, גם הוא. למה היא לא תשלח הודעה? חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. כמו שראיתם, קווין הביא לי מוטיבציה בחזרה לעשות סרטון ויראלי לאינסטגרם. זה כיף לחזור לכל העניין הזה, הסרטונים הקצרים האלה. התרגלתי לסרטונים ארוכים, 10 דקות, רבע שעה אחרי, אבל הסרטונים הקצרים האלה הם כיף. אם אתם רוצים שהוא יעלה יותר סרטונים ויראליים, תגיבו כאן בתגובות למטה. שר, יותר סרטונים ויראליים. שר לוויראלי! לא, לא, יש להם משימה, אתם צריכים לרשום למטה בתגובות. איזה משימה קווין צריך לעשות בשביל להיכנס סביב לחברים, זה יותר חשוב. אז לא תשתיק אותי. ויראלי, הוא טאשטג ויראלי. מקווה שנהנתם חברים, ואני מקווה שחויכתם. היום הפעמון הולך להראל הגבר. הראל, יא גבר, תודה רבה שהפעלת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה, ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם. אני בודק את זה, ואנחנו ניפגש מחר חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש. אלו החולצות החדשות שלנו חברים, חולצות מייבייב מוצבות בסטייל. החולצות זמינות עכשיו באתר שלנו בכתובת myvibeshop.co.il. הקליקו על הקישור.